אמרתי שזכויות אדם זה מושג שפותח על-ידי ההגות הליברלית וההומניסטית, הפילוסוף ג'ון לוק, וזכויות אדם, רבותי חברי הכנסת, מתחלקות לשלושה סוגים: זכויות טבעיות, זכויות פוליטיות וזכויות חברתיות. וזכויות פוליטיות מטבע הדברים, זכויות טבעיות מטבע הדברים, אדוני היושב-ראש, מוכרות לכולנו, אבל כדאי להשמיע אותם כי הדברים נשמעים טריוויאליים, וגם את הטריוויאלי לאחרונה חייבים לומר: זכויות לחיים, זכויות לביטחון, זכויות לחירות. מהזכות לחירות נגזרת חופש המחשבה, חופש המצפון, חופש הדת, חופש ההתאגדות, חופש הביטוי הכולל את חופש העיתונות, זכות ההפגנה, המחאה, זכות הקניין, גם הזכות לשוויון בפני החוק שנתייחס אליו בהמשך, הזכות להליך הוגן, הזכות לכבוד שממנה נגזרת זכויות שלא יאמר נגדך לשון הרע, הזכות לפרטיות. וכן, אחרי הזכויות הטבעיות, גם הזכויות הפוליטיות, אזרחיות, הזכות שהן עומדות ביסוד המשטרים הדמוקרטיים. אחמד, לא הבנתי את העניין שלא יאמר עליך לשון הרע, מה הכוונה? לכל אדם יש זכות לשמו הטוב, ואם משהו אומר עליך לשון הרע, לפי הדבר הזה להתגונן. אתה אומר שצריך לסגור את כל העיתונות ואת התקשורת. לא, אל תסחף, אדוני. אבל גם עיתון שפוגע באדם, אתה רשאי להתגונן. לעתים, אגב, יש עיתונים שיש להם תיקונים, הם גם מבקשים סליחה, יש עיתונים שנכנסים, אבל באופן כללי חשוב שהעיתונות תהיה, כי היא חלק מחופש הביטוי של כלל הציבור, אדוני. העיתון מבטא את דעת הקהל הקולקטיבי, כי לא כל אדם יכול להוציא מנשר. ולכן העיתון הוא מנשר של כולם, במידת האפשר. דיברנו על הזכויות הפוליטיות, הזכות לבחור, הזכות להיבחר, חופש ההתאגדות, והזכויות החברתיות, הזכות לחינוך, בריאות, זכויות עובדים, קיום בכבוד. אבל לאחרונה הדברים הטריוויאליים האלה, שהם ביסודו של כל משטר דמוקרטי, בעיקר דמוקרטיה ליברלית, הם לא מובנים מאליו. לגבי קבוצות מסוימות של האוכלוסייה, הן לא קיימות, הן נגזלו כאן במדינת ישראל, בעיקר מהאוכלוסייה הערבית. אפילו הזכות, הקשר הגורדי בין מדינה לתושביה, שנקרא האזרחות, הוא לא מובן מאליו לגבי כולם. הוא מובן רק אם אתה יהודי, אז אתה אזרח לנצח. אם אתה ערבי, מתייחסים אל האזרחות שלך כאל פריבילגיה, שאם תעשה משהו שיקומם את הרוב, מיד יקומו אנשים ויבקשו לשלול לך את האזרחות. רצח ראש ממשלה, דבר חמור מאין כמותו, שמבוצע על-ידי רוצח יהודי, הוא לא סיבה לשלול אזרחות. אבל עבירה פוליטית, גם אם היא עבירה ביטחונית, היא מיד גוררת דרישות לשלילת אזרחות. אזרחות נשלילה מערבים במדינה הזאת, אבל היא מעולם לא נדרשה כסנקציה נגד יהודים, אנסים, רוצחים של משפחות, אלה ששחטו משפחות. מישהו העלה על הדעת לבקש לשלול מהם את האזרחות? אף אחד. למה? כי הם יהודים. מישהו מתייחס אל היהודים כאל עוברי אורח במדינה הזאת, כאל אורחים נסבלים. מתנחלים מתייחסים אליי כאל אורח. אני שנולדתי פה, שמשפחתי, הוריי, סבי, אנחנו מתייחסים אלינו כאל עוברי אורח, ואנחנו בעלי הארץ, מלח הארץ הזאת. בעלי הארץ, בהחלט. בהחלט. כשאתה מדבר פה, אני לא מרגיש שאתה
אני לא אורח, אני מדבר כאל בעל הארץ. אני מסרב לקבל את המשוואה שאנשים פה רוצים לבסס. אני אשמע. יש אנשים שחושבים שהם סובלניים ולכן אומרים, לנו היהודים יש זכויות על הארץ הזאת, לכן הערבים יש זכויות בארץ הזאת. אז אני קובע, לי יש זכויות על הארץ הזאת. הבנת? לי יש זכויות על הארץ הזאת. לי יש זכויות יותר ממי שהיגר לארץ הזאת. לילידים יש זכויות יתר בכל אמנה, בכל עולם. אז אני מוכן, חבר הכנסת דני בן-סימון, אני רוצה להיות שותף איתך. אני רוצה שגם אם אתה אוהב את הכרמל, אתה לא תשלול ממני את האהבה שלי להרי הכרמל, לחורשה, לירק, לעצים. ומה שהרגשתי בעשרת הימים האחרונים, שאחדים רצו לצקת את הרושם שהיהודים אוהבים את הכרמל והערבים מציתים אותו. זה מה שהיה בהתחלה. ולכן חשוב שכל אחד ידע, אנחנו לא מקבצים נדבות של זכויות. גם אם הם ייגזרו מאיתנו היום או מחר, יבוא יום והזכויות האלה, שהן זכויות טבעיות, כפי שהסברתי, לתלמידי כיתה י', כמו שאמר ברכה. והדברים הטריוויאליים חשוב לומר אותם ולחזור עליהם. חוק סינון ליישובים קהילתיים. סינון. אתם יודעים מה זה? רבנים שחותמים על עצומה. תגידו, חסר לכם פרקים בהיסטוריה יהודית? אתה יודע כמה זה נורא אם היה זה נאמר בגרמנית? אתם לא חותמים ועושים. עשרות רבנים. אתה יודע מה? אותי מדאיגים יותר שרי ממשלת ישראל, דוגמת כמה אנשים שחברים בממשלה הזאת, יותר מאשר רבני ישראל. השרים האלה קובעים מדיניות מפלה, הלכה למעשה. הרבנים מוציאים פסקי הלכה שהם מסוכנים, כי בכל זאת מדובר על עשרות והמספר עולה. כפי שצפיתי מההתחלה, המספר לא יישאר 50. זה הלך הרוח פה. והם לא המציאו את הגזענות, הרבנים האלה. הם לא הולידו אותה. הם הכשירו את השרץ. אלה פסקי ההלכה שהכשירו את השרץ. הדבר החזק ביותר שהיה לפני מספר ימים, זה ניצולי שואה יהודים שאמרו, עשו את זה להורים שלנו. זה היה הדבר החזק ביותר כתשובה לפסקי גלוחי הראש האלה. ולכן הייתי גאה להיות חבר, להשתתף בהפגנת האלפים שהייתה בתל אביב, של יהודים וערבים. כך צריך להיות מנוהל המאבק נגד גזענות. לא רק ערבים לבד, גם כשהם קורבן, אלא בעיקר ערבים יהודים, אלה הדואגים לאופייה ועתידה של הארץ הזאת, שהיא מולדת משותפת שלי ושלך, דני. כך אתה מגדיר אותה, אני נולדתי כאן. ולכן אנחנו חייבים לנצח את המאבק הזה במשותף. האפשרות הזאת קיימת, האפשרות הזאת היא בלתי נמנעת. אדוני היושב-ראש, לסכם. אדוני האחרון, אתה כבר אחרי 10 דקות. אדוני, אני נותן לך דקה אחרונה, תסיים בה. נועם חומסקי אמר שלאומנות קיצונית, פחד, גזענות, קנאה דתית, אלה הן הדרכים למשוך אנשים אם אתה מנסה לארגן בסיס המוני של תמיכה במדיניות שלמעשה מיועדת למחוץ אותם. וזה מה שמתרחש. יש אווירה אנטי-ערבית במדינה הזאת. הכנסת הזאת היא הכנסת הגזענית ביותר שהייתה עד כה, הכנסת ה-18. מבול של חוקים.
מבול של חוקים. עדאלה הוציאה רשימה של 20 חוקים בהכנה בשלבים מסוימים בכנסת הזאת. יש 40 חוקים קיימים בספר החוקים של מדינת ישראל מאז ומתמיד שהם מפלים נגד ערבים. כמעט 40 חוקים. אבל לזכותה של הכנסת הזאת ייאמר שהכנסת הבאה תהיה גרועה יותר. תודה. ולכן המאבק הזה חייב להימשך. ואני אומר לך כאל נציג של מיעוט שהוא קורבן ומטרה של הגזענות הזאת. הגזענות היא מחלה. הגזענות היא וירוס שמתפשט בגוף של הגזען. הוא מתחיל בערבים, הוא עובר לאתיופים, יהודים ממוצא זה, יהודים. הגזענות היא גזענות היא גזענות. ומי שמתייחס אל הערבי כאל אזרח סוג ב' ג' או ד', מי שמסרב לקבל הצעת חוק כאן על הקצאה שוויונית של קרקע לכל האזרחים, אומר שבעצם שהאזרחים לא שווים, ושההגדרה מדינה יהודית היא בעליל העדפת היהודי על לא יהודי, ולכן היא מתנגשת עם הערך דמוקרטיה שבסיסו שוויון. משפט אחרון. והרי דמוקרטיה היא לא רק הזכות של הרוב למשול ולשלוט, אלא בעיקר זכותו של המיעוט להיות שונה אבל שווה. ולכן השונה במדינה הזאת הוא הערבי, הוא האתיופי, הוא האישה המדוכאת. אלה הם אנשים שצריך להגן על זכויותיהם. אני גאה להיות בצד אלה שזועקים תמיד למען ונלחמים למען הצדק והחירות. אמשיך לעשות כך. ידי מושטת לכל מי שרוצה להרים ולהצטרף אלינו, אל האנשים היקרים שהיו בתל אביב באלפים, כדי למנוע את המשך המחלה הנוראית הזאת. תודה רבה לך, אדוני. תודה לחבר הכנסת